אנחנו עכשיו עומדים בתור לפולין. זה לוקח יותר מדי זמן. כמה זמן אנחנו פה כבר? שעה ורבע. שעה ורבע. אנחנו יותר מזה, אבל כן. שעתיים ורבע לפי סמדר, וכנראה אם סמדר אומר את זה נכון. אנחנו עכשיו 2:15 בלילה. אני נמצאת פה עם הילדים המפגרים האלה, שנכנסים לסרטון. הנה עדן ליוכטה! רגע, זה מצלם? לא. לא מצלם. שזה כן. עבדתי עליה. טל רבינוביץ'. הנה הרכזת שכבה שלנו. אחד המאבטחים מסתכל עליי במבט של הזויה. מי זה? זה שמימין. זה שמימין? בוא נראה לפי המצלמה. זה רועי? לא. ליד טל. ליד טל רבינוביץ'. הוא עדיין מציב. זה, אוקיי. רגע. אוקיי, בסדר. בוא נראה את ספיר בזום ענק. בינתיים זה עמית. נו, אני לא מצליחה לצלם אבל שום דבר. מתקדמים. אני סופרסטאר! אני מבטא. אנחנו קצת אבודים עכשיו. כולם כבר נראה לי הלכו לאן שהיה צריך ללכת, ואנחנו במקום שומם לבד. The lost one. From the Polin משלחת. טוב, אולי נתקשר אותה. לדעתי צריך להמשיך פשוט. טוב. We need to go through the gate. Oh my god, we're really lost. היי. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לעשות חיפושים ממש מטומטמים בגוגל, במחשבים מחשבים של... כן. ופשוט נשאיר את זה לאנשים כדי שיראו. אוקיי, בואי נחפש. What do we want? Me, my life. אני אוהבת את המים הזה. אוקיי. הנה, זה אחד מצחיק. אוקיי. What do we want? To get our girlfriends to stop giving orders. And when we want? What time, sweetie? At 8. At 8! אוקיי, יאללה, next. אגר כותבת שטויות. אוקיי, מה נכתוב? וואי, המקלדות תני לגוגל להשלים אותך, בוא נראה איזה דברים הם חיפשו כאן. למה הוא לא... הנה, אוקיי. יודעת מה? יש לי 100 פורסס היום. כל כך. אוקיי, בואי נחפש משהו הזוי. אוקיי. מה לעזאזל? ציון. האבדה נמצאה. זה אומר שתחלקי את זה בעין. והגר ישנה. באיזה גודל זה? אם זה גדול, אז זה כמו בערב. הגענו לתחנה הסופית. מכאן אנחנו טסים ישר לפולין. איך את מרגישה? מרגישה הרבה מאוד. הרבה מאוד? הרבה מאוד מרגישה. אוקיי. אני באה לפה, מביאים לי כרטיס, אומרים לי תבואי תביאי את המזוודה שלך, אומרת מה זה שלי מהבית, מה נראה לכם בכלל? ואז אני מרגישה את האווירה פה, אנחנו הולכים לפולין, נספוג קצת שואה, קצת תרבות, נראה עצים, נגיד וואי איזה באסה. יורד גשם. מזווית מאוד מחמיאה דרך אגב. עינב, בואי. חשוך פה, אני לא יכול לשמוע. למה? בא לי לראות. לא, זה אלו לא. אני צריכה להחזיק במשהו. אני מתעדת עכשיו את ההתרגשות של ספיר מתרגשת כי זאת הטיסה הראשונה שלנו. עכשיו אנחנו מעל פולין, עוד מעט אנחנו מחצית. בקושי הצלחתי לישון אז אני מתה מהעייפות אנחנו עכשיו פשוט ממשיכים בטיול כרגיל, כאילו לא קרה. ישן! כל כך אולי שעה. אולי שעה. באמת, מצטבר אולי שעה. אני לא יודעת איך אני אמשיך. הנה נועה מאחורה. אני לא ישנתי. אני ישנתי עכשיו איזה 13 שעה. בזמן שאתם ישנתם, אני גם... לא, סליחה, מי ישן פחות.
אתן הבנות שישנתם הכי הרבה פה בכל האוטובוס, כל דקה איפה את רואה פה? עשינו. כן, זה פשוט הולך להיות נורא עד היום עכשיו. בערך. כולם יחפים. אוקיי, שמעתי את זה. אבל יש פה נעליים. זה לא פה יש אשמתי נעליים. שאני... זאתי מפגרת. אומייגאד, הלוואי ונתרסק. Now watch me whip. טוב, תראו, זה המצב, אנחנו כרגע בנחיתה. כאילו ממש אשכרה נוחתים. אנחנו רואים את פולניה. זה מדהים, אנחנו אשכרה נוחתים. כן, האמי קולייטין לזה. עכשיו זו טיסה ראשונה שלי. ובחיים לא הייתי בנחיתה, וזה קצת מלחיץ אותי כרגע, כי המטוס פשוט זז לכל מיני כיוונים, וזה מאוד מאוד מלחיץ. והגר פשוט שרה לי פה כמו מטומטמת. יש פה הרבה בנייני ש... אוי, תראי, הנה חיכוי ל... איך קוראים לו? אמפייר סטייטס. וואו, טוב. זהו, נחתנו, אנחנו בפולין. וואו, איזה נעים. ממש נעים עכשיו. בואי, את פה. לעוד אוטובוס. אגר נצ'או. יודעת מה חסר בכל האוטובוס הזה? אגר למעלה. שם. לבד. כן. הנה, זה שוב פעם. זה לא חם. גל בדפוסי שליטה אחרים וניהול אחרים. אנחנו יורדים פה להפסקת צהריים. תאירו את החברים שלכם. קפוא פה. באמת שצריך מלא שכבות. קיבלנו שקיות אוכל. סנדוויץ' בננה שתייה. בישראל, לאורך הים התיכון. Yes. בלנסטון. טימברלייט. יש לך טימברלנד? זה מזויף, תראי איך זה נהרס. זה חדש, זה קטע. וואלה? כן. אבל אין לא נורא, כי זה מזויף, אז לא באמת אכפת לי. היי לירון. אני מעריכה. איזה דברים. תראה את הסמל שלך. Your boob. Oh, nice. לא שמים על איזה פחד. טוב, אז ככה. אנחנו קופאים מקור, יש עכשיו טקס. אז say something. ככה עצוב. צפת עצוב. ויצאנו לדרך. עצוב לי. עצוב. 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 We need to be very sad. Shh. Very, very sad, okay? It's okay. Let's move on. We need to be serious. אבל, you need to take a picture of me, of course. אל תלכי, ספרי לי אמא, איך באים החלומות.
тумана, белый снег валит вели. А мне мама целоваться не велит. А мне мама целоваться не велит. מה זה אמור להיות? תקליטי. מה, למה כתוב פה בעברית? יש פה משהו בעברית? אוי, מסעדה חרדים. מה זה אבל הצפירה הזאת? אוקיי. אנחנו בדרך לטקס שלנו עכשיו. אבל לא, לפני כן אנחנו צריכים לשמוע הסברים. נכון, על העצמות היבשות או משהו, נכון? ובעיקר על מה שקרה ביער לפוחובה. לפוחובה. כן, אנחנו עכשיו דרך אגב ביער לפוחובה. by the way. תודה שאת מעדכנת את הצופים שלך. כן. איזה ולוגרית איומה אני. Here we go! Here we go! שאלתי מה הכי הגיבה לי. פחות ספור גבול פעם. למה צילת? לא יודעת. There are a bus. Here's our bus, okay? Now we're going איזה on נעים a bus. בחוץ? Now we Now we are going... אני מעשן. צילמה אותך מעשן. וואלה כבוד. מה האורך של הוויסלה? 1,100. 1,000, וואלה, קרוב מאוד, 1,063 קילומטר. בעל השיער שחור וחלק, שתמיד נראה מסורק, עולה של מעבר לכתפיה, עיניים כל צחקוף שלה והביט פנים. This is our room, as you can see. כן, שירותים. אני אפילו גם לא זוכרת איפה שמתי אותה. הנה. תראו איזה נוף יפה יש לנו. וואו, איזה יופי. הנה 007. watching us. אני אוהבת במיוחד את החדר כשהוא ביום. מיך? היי. רמזורים ירוקים. לא יכול להיות. יואו, הרמזורים ירוקים. אומייגאד. אומייגאד, זה אדום. והכל מהבהב. זה נהפך להיות אדום. סתיו. גיל ויוני נכנסו. תסתכלי שם. קצת יותר ראית? שמאלה זה היה קרוב מדי. את צריכה לסובב את כל הראש, זה מה שראיתי. וואו, אהב. זה כזה מצחיק, זה so cute. רועי ודורון ברגע רומנטי. לא צילמתי בכלל. אפשר לראות כאילו מה מצלמים, תבין? Hanging under the covers with no one else to blame. You reflected by the flame. אני סתם ממציאה ליריקס. הנה עינב. עינב. Stolen out your name. Hang under the covers. Don't You're
עכשיו יש